غارة غارة على الحارة يا شباب غارة على الحارة. פחות מחמש שעות אחרי חיסול נסראללה, צה"ל הודיע לראשונה לתושבי שלושה רבי קומות בביירות, עליכם לעזוב מיד. فمن اجل سلامتكم وسلامه ابناء عائلتكم ابتعدوا عن هذه المباني فورا. حزب الله يستغلكم, حزب الله يخاطر بحياتكم, حزب الله عم يضحي فيكم عشان يحمي اصدحاته. תוך זמן קצר התברר הסיבה. צהל החל במבצע להשמדת עשרות טילי חוף ים, טילים מדויקים תוצרת איראן. הנשק האסטרטגי הזה הוכסן מתחת לבנייני מגורים ברובע הדחיה ונועד לפגוע בכלי שיט ישראלים ובנתיבי השיט העולמי. תצורת אחסון הטילים במבנים האלה מאפשרת לשגר אותם ביציאה מהבניין תוך זמן קצר מאוד. זה איום ממשי ומיידי על נתיבי השיט העולמי ומתקנים אסטרטגיים חיוניים של מדינת ישראל. בשעה האחרונה פנינו לתושבי שלושת הבניינים בדחיה. תושבי הבניינים האלו נמצאים מעל לנכסים אסטרטגיים של חיזבאללה, ועליהם להתרחק מהם מיד. להתרחק מהם מיד. למען ביטחונם ושלומם. מאותו רגע החלה יציאה המונית של תושבים מהפרבה ראשי של ביירות. בעוד זמן קצר אנחנו נתקוף את אמצעי הלחימה שמתחת לבניינים. עוצמת הפיצוץ בעקבות הטילים הנמצאים מתחת לבניין עלולה לגרום לפגיעה במבנים ואף להביא לקריסתם. حاولنا هربانين حورجعنا على البيت مره ثانيه انه بدنا نكفي قلنا شوي بيطلعوا ما شوي لقينا الكسف عم يشتد ويشتد ويشتد يعني امنا اجينا لهون وهلا ناطرين بس لحضره نتنياهو يوقف الكسف لنرجع على بيوتنا ات يحيدات الي الخوف يام של חיזבאללה מכירים בישראל לפחות 18 שנה מאז מלחמת לבנון השנייה במהלכה פגע טיל ששיגר חיזבאללה בספינה אחי חנית והרג 4 לוחמים מחיל הים في عرض البحر في مقابل بيروت البارجة الحربية العسكرية الإسرائيلية انظروا إليها تحترق وستغرق ومعها عشرات الجنود الإسرائيليين الصهاينة بلبنان دفخوا على يتر من 30 تكيفات الليلة راك بروفا داخل يا الله يا الله עשרות טילים מדויקים שנועדו לפגוע בכלי שיט ואסדות והוחבאו מתחת לבנייני מגורים הושמדו. וזה רק חלק קטנטן מעשרה ימים חסרי תקדים שהחלו בשבוע שעבר במתקפת הביפרים והגיעו לסיאם עם החיסול הדרמטי ביותר במזרח התיכון בעשרות השנים האחרונות.